שמי ירון פרסול, אני מגיגה ספייסס, ונמצא איתי שי, שהוא גם מגיגה ספייסס, ובאנו לדבר על היט ועל טוסקה, שתכף נסביר מה זה. אנחנו כבר במשך קרוב לשלוש שנים מתעסקים באורקסטרציה על קלאוד. יש לנו מוצר שנקרא קלאודיפיי, שהוא גם פרויקט אופן סורס, ואנחנו נציג אותו פה, שזה בסדר שנדבר עליו. הוא מיישם את העקרונות של טוסקה, ובהמשך גם יישם את התחביר הטהור של טוסקה. נסביר על זה בהמשך, ואנחנו גם מתעסקים קצת עם היט, יש לנו אינטגרציה, נדבר גם על זה. כמה אנשים פה שמעו על היט? הרבה, יופי. מישהו משתמש? אין, בסדר. לא, בסדר, זה לגיטימי. מישהו פה שמע בכלל על טוסקה? אוקיי, יש כמה אנשים, יופי. טוב, אז אנחנו נתחיל. אז קודם כל תכירו את האורחים שלנו להיום. האורח הראשון, שפת הטמפליטינג הראשונה היא HOT, שזה Heat Orchestration Template. זה יחסית דבר חדש ויחסית וולטילי, בגלל שהוא עדיין מתפתח, וגם נמצא באיזשהו דיאלוג מתמיד עם הסביבה, כולל עם סטנדרטים אחרים. אבל במקור הוא הגיע מהצורך של היט בעצם לקחת את הפורמט שהם מוגבלים אליו, שזה מה שהם ירשו מקלאוד פורמיישן עם קצת שינויים, ולהפוך אותו ליותר יוזר פרנדלי. זו שפה דקלרטיבית, היא כתובה ב-YAML. העובדה שהיא דקלרטיבית אומרת כמה דברים. דבר ראשון, זה אומר שזה מתאר אפליקציה, מתאר רכיבים, מתאר תלויות, אבל לא מאפשר ליוזר לתאר את התהליכים, לא מאפשר ליוזר לתאר לוגיקה מורכבת, אלא להסתפק בלתאר אפליקציה ותלויות, ותהליך הוא hard-coded בתוך המוצר, בתוך היט. בשונה מזה, טוסקה, שזה ראשי תיבות של Topology and Orchestration Standard for Cloud Application, זה סטנדרט מתהווה של ארגון בשם Oasis, ארגון תקינה לתוכנה, שבין היתר עשה את AMQP. טוסקה נולדה מהיום הראשון בעצם לתת מענה כולל לאפליקציות בקלאוד, לאורכסטרציה של אפליקציות בקלאוד, ו... כתוצאה מזה היא בעצם מתמקדת גם באפליקציה, בדיוק כמו שהוט, מה הרכיבים של האפליקציה, מה התלויות ביניהם, אבל היא מתמקדת גם באוטומציה ולכן היא מתמקדת בתהליכים. וכתוצאה מזה אנחנו רואים שני חלקים, אנחנו רואים חלק דקלרטיבי שמתאר שוב את הטופולוגיה, אנחנו נגיע לזה לפרטים, וחלק אימפרטיבי שמתאר תהליכים, איך אני עושה deployment, איך אני עושה upgrade, איך אני עושה scale-out וכדומה. טוסקה התחילה כשהיא אופיינה לראשונה, היא אופיינה ב-XML. אני חושב משתי סיבות, סיבה ראשונה בגלל שגופי תקינה נוטים להיות טיפה שמרניים, והסיבה השנייה שהיא לא פחות חשובה זה ש-XML היא שפה שניתנת לוולידציה לתיאור על ידי סכמה. ולכן החלק החשוב היה בעצם להגדיר את הסכמה שמאחורי ה-XML. ההבנה בהמשך של האנשים, ואנחנו דרך אגב חברים בטכניקל קומיטי של טוסקה, הצטרפנו בשנה האחרונה. ההבנה של האנשים בטוסקה, בעיקר אנשי IBM, הייתה שהם רוצים לקחת את טוסקה להיות סטנדרט שבאמת אנשים משתמשים בו. לא רק יצרנים מאוד כבדים כמו SAP ו-IBM, ויסלחו לי אנשים מ-SAP או IBM, אבל כבודם במקומה מונח, אבל הם רצו שזה יהיה משהו שגם מתאים יותר לקהילת OpenStack במיוחד ולקהילות Open Source בכלל, וההבנה הייתה שצריך לחפש משהו, פורמט יותר ידידותי למשתמש, והפורמט שנבחר היה YAML, ועכשיו יש איזשהו מסמך בהתהוות של טוסקה על YAML, שלמעשה האמת, תוך שבוע או משהו כזה יצביעו עליו, הוא כבר יהיה
יהיה לו מעמד של, אני חושב, טיוטה מאושרת או משהו כזה, זה אומר שזה מספיק יציב, וימשיכו להתקדם הלאה. אז היום אנחנו נכיר את שתי השפות האלה, לפחות ברמת המושגים ודמיון, הבדלים, מה אפשר לעשות עם כל אחד, ואחרי כן שי ירא דמו. אוקיי, אז אני חושב שקצת כיסיתי את ההיסטוריה, אז אפשר להמשיך הלאה. טוסקה בערך בת שנתיים, החלק הימלי הוא בערך בין חצי שנה. הוט בערך בת שנה, וכמו שאמרתי, עדיין לא מיוצבת, עדיין ממשיכה להשתנות. כאשר אנשים של היט עדיין, היוז קייס המרכזי שלהם הוא יצירת האינפרסטרקצ'ר, אם ראיתם את מה שהדגים מייסד אובונטו, אז הוא הדגים יצירה של קלאוד, זה אחד היוז קייסז, התקנה של אופנסטאק מאירוניק, או יוז קייס נוסף, זה באמת התקנה, יצירת סביבה, עדיין בחשיבה סיילואית, מישהו אחד מייצר את הסביבה, את ה-VM'ים, את הנטוורק, את הסטורג' ומישהו אחר מייצר את התוכנה על ידי פאפט, על ידי שף, עדיין חשיבה לא הוליסטית. זה עדיין היוז קייס המרכזי, למרות שנוצרה טיפה התקדמות מאז. וכמו שאמרתי, עדיין עם המודל המוגבל יחסית של Cloud Formation, אנחנו נדבר על זה. אז סך הכל כיסיתי את הסלייד הזה כבר. עכשיו בואו נדבר על הדמיון. יש הרבה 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 דמיון, ורק מעט דברים שהם שונים, למרות שהם מאוד מהותיים, אבל זה דווקא יפה לראות את הדמיון, מכיוון שזה מאפשר לאנשים להבין בקלות, ומאפשר לכם לזוז באיזושהי מידה בין שפה לשפה, ואחרי זה גם נראה שיש אפשרות לשיתוף פעולה בין השפות. אז הדמיון מתבטא במבנה פחות או יותר זה. יש איזשהו חלק שהוא free text כזה של description, מאפשר לתאר את האפליקציה לטובת משתמש האנושי. Input parameters, שוב, כדי לא לעשות שכפול של קוד, אפשר להכניס ערכים כאינפוט לכל האפליקציה, ואחרי כן קומפוננטות ספציפיות לוקחות את זה אליהן. החלק המרכזי כמובן הוא גרף הקומפוננטות, בעצם איזה קומפוננטה תלויה באיזה קומפוננטה, ניגע בסמנטיקות של זה, זה בעצם הדבר המרכזי. איך אני מקים כל אחת מהקומפוננטות האלה. והחלק האחרון הוא output parameters, שוב, מה היוזר יקבל כתוצאה מזה שהוא הריץ את הטמפלייט הזה על הכלי. עכשיו, אם מסתכלים על צוללים רמה אחת יותר לעומק, מסתכלים על קומפוננטות, שוב רואים הרבה מאוד דמיון, אפשר לחשוב על זה קצת כמו על object oriented טיפה. כל קומפוננטה באפליקציה היא בעצם אובייקט שיש לו state משלו, אבל הוא בא מטייפ מסוים, אם זה למשל VM או web server או כל דבר אחר שאנחנו יכולים לחשוב עליו באפליקציה, שפה אני אגיד בהסתייגות שהסט של הקומפוננטות שבאות מ-Hit או מ-Hot, היה בהתחלה באמת יותר רכיבי infrastructure ונוסף איזה רכיב של software configuration, כשהם ניסו לעלות טיפה יותר במעלה הסטאק לאחרונה, בגרסה האחרונה, ב-Icehouse. בטוסקה כמובן מלכתחילה יש רכיבים שמתארים כל אחת מהרמות באפליקציה, אם זה רמת התשתית, רמת הפלטפורמה, שזה המידלוור, ורמת האפליקציה ממש, המודולים האפליקטיביים. אז כל הרכיבים האלה כבר באים באיזשהם טייפים של השפה, ומאפשרים ליוזר כבר להשתמש בהרבה שבה מתוך האריזה, מה שנקרא, בלי לפתח טייפים נוספים משל עצמו, מקל את השימוש. לכל קומפוננטה יש תלויות בסוגים שונים של רכיבים, זאת אומרת, יש תלויות בין הרכיבים. עכשיו, מה שיפה פה לראות זה שבאמת
היט באו עם depends on, מודל שהסמנטיקה שלו מוגבלת, וראו את טוסקה, וראו שטוסקה הגדירה מספר סוגים של תלויות, ואמרו, או יופי, מצוין, ותיקו. אז כבר אנחנו רואים התחלה של סינרגיה, אני אדבר על זה עוד טיפה בהמשך. וכמובן שלכל רכיב יש קונפיגורציה, שזה בעצם החלק שאני יכול לתאר אותו כ-hard-coded, זאת אומרת, החלק שאני יכול להגיד, אוקיי, אני רוצה VM, ול-VM הזה יהיה image ID כזה, או מספר CPU כזה, memory כזה, אותו דבר אני יכול לתאר web server, אני יכול להגיד, הוא יהיה מגרסה כזו וכזו, והפורט שלו יהיה 80-80, כל הדברים שאני יכול להגיד, וזה רוב הדברים, אני יכול להגיד אותם בצורה שהיא hard-coded, או לכל הפחות היא לפני זמן הרצה, אז זו הקונפיגורציה, זה כמובן חלק חשוב. החלק האחרון שהוא קצת שונה, שכל קומפוננט צריך לתאר, זה בעצם איך לעזאזל הוא מממש את עצמו, כאילו מה בעצם קורה בזמן ריצה כדי שהקומפוננטה תיווצר. אז בחלק הזה אנחנו תכף נראה שונות. אבל לפני שנדבר על השונות, בואו נדבר עוד טיפה על השפעות הדדיות. דרך אגב, יש שאלות עד עכשיו? כן. איך זה מתחבר ליאנג? למה? יאנג מודל, כאלטרנטיבה לטוסקה. מכיר? לא. לא, אבל נשמח אם אחרי זה תגיד על זה כמה מילים. של אצי, אוקיי. כן. כן. טוב, אני יודע שהיה שיחות בין אצי לטוסקה, ואני לא יודע, אני באמת לא יודע איפה זה עומד. אני קצת יותר ממוקד בתת קבוצה של היאמל, אז אם אתה יודע על זה משהו, אני אשמח לספר לאנשים, ואני לא בטוח שכולם פה מכירים NFV וזה, אז נושא מעניין בפני עצמו. כן. כן. אילבורייטד הנושא הזה של קשר בין הישויות בתוך הטמפלייט. זאת אומרת, אני עושה דיפלוימנט מסובך, שחלק א' צריך לדעת על חלק ב' וצריך לתקשר, וכמה העברת פרמטרים והיכולת ל... זו שאלה מעולה. עכשיו, זה מאוד מאוד שונה בין הדברים, ואני אגע בזה, בסדר? זה... נשמח אם תגיד אם זה תלוי מימוש או שיש פתרון אמיתי לבעיה. בסופו של דבר, יש לטוסקה יכולת יותר טובה לתאר את זה, אבל עדיין יש איזשהו אלמנט שהוא תלוי מימוש. אוקיי? אבל בכל זאת אני טיפה אגע עוד בהשפעות הדדיות, ואחרי זה נעבור להבדלים ונדבר יותר לעומק. כן, סליחה. אוקיי, אז הדיון הזה הוא כמובן דיון שיימשך לנצח, אבל יש אנשים שיגדירו את זה בתור application paths מול ops או איך שאתה לא תרצה לקרוא לזה paths, אני הייתי קורא לזה orchestration, אוקיי? לדעתי יש מקום לשני הדברים, ודרך אגב, אם שמעת את הקינוט, אז דיברו על Cloud Foundry מעל ג'וג'ו, זו דוגמה מצוינת, זאת אומרת... לא דיברתי על paths. כן. הרבה אנשים בחדר, ולא בטוח שכולם זה קרה, אם אני רוצה לדעת את זה, לדעת את כדי שפחות נסיים את ה... כן, צודק. אוקיי, בסדר, אז בוא נרוץ טיפה יותר מהר. אז דיברתי על זה שטוסקה אימצה בעצם מקלאוד פורמיישן, דרך הוט אימצה את האינפוט ואוטפוט פרמטר, זה יחסית פרט מימוש טכני, אבל עדיין רואים אותו כהשפעה. הוט הבינו באיזשהו שלב שכדאי להם להתקדם במעלה הסטאק, למרות שאני שמעתי הרצאה עכשיו שהייתה באטלנטה והם אמרו שזה דווקא קו הגבול שלהם, אבל בפועל, ברגליים הם כן צעדו למעלה, הוסיפו את הסופטוור קונפיג פרוביידר.
וכן מתארים עכשיו את האפליקציה בצורה שהיא אקספליסית. לפני כן מה שהיה קורה פשוט, היית מעלה VM, והיה לך הוק, והיית יכול להפעיל פאפט או שף, ומבחינת היט לא יכולת לדעת מה זה באמת עושה, זה היה שקוף לך, היית צריך להמשיך לעקוב בשני כלים שונים, אז הנושא הזה טיפה יותר, במצב טיפה יותר טוב. ועוד דבר שראינו בהוט זה שבעצם טוסקה הגדירה שלושה סוגי ריליישנשיפ, מן הסתם תוסיף עוד סוגים בהמשך. הראשון שהוא depends on, שהוא יותר פלואידי כזה, לא ממש טייפ מוגדר, הוא אומר פשוט משהו אחד צריך לחכות למשהו אחר, ויש לו שני refinements, שני תתי מקרה, אחד נקרא, אוקיי, רכיב אחד צריך להיות hosted בתוך רכיב אחר, hosted on, והדבר השני, רכיב אחד צריך להתחבר לרכיב השני, connects to, והוט אימץ את הסמנטיקה הזו, אבל הוא לא הלך את כל הדרך, תכף נראה, בטוסקה יש relationship, יש לו תפקיד הרבה יותר משמעותי מאשר בהוט. אוקיי, עכשיו ההבדלים הם מאוד חשובים, וכשתראו את המודלים, אני חושב שתבינו אותם יותר, אולי עכשיו זה טיפה יראה לכם אבסטרקטי. הדבר הראשון הוא ה-life cycle. אז הוט עדיין מתאר את המצב הקיים בתשתית של היט, והמצב הקיים בתשתית של היט הוא מה שבא מקלאוד פורמיישן, זה מאוד מאוד מוגבל. בשלב האינסטליישן, לא נדבר עכשיו על סקייל או דברים אחרים, אבל בשלב האינסטליישן יש פשוט איזשהו הוק אחד, מין פוסט קריאייט כזה, ברגע שנוצר ה-VM, אז ההוק הזה עובד, ואז אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אז נכון שעכשיו הוסיפו את הסופטוור קונפיג, ואתה יכול לעשות איזשהו מין בבושקה כזו של סופטוור קונפיג בתוך סופטוור קונפיג, אבל עדיין בסוף של דבר יש לך, ה-life cycle הוא מקום אחד שבו אתה נותן לוגיקה, סקריפט אחד או מניפס אחד של פאפט שנייה, או קוקבוק אחד של, רנליסט אחד של שף, ובזה נגמר הסיפור, וזה עדיין מודל בעייתי, אם תחשבו על כל מיני ריליישנשיפ שאתם מכירים, בין דאטאבייסס לאפליקיישן סרבר, זה כל מיני רכיבים אחרים, אתם תראו שלפעמים זה לא מספיק. כן, רוצה להגיד משהו? אני רוצה לחדד את זה שתבין, שאתה אומר לייפסייקל, נגמר בזמן יצירת ה-VM וסקריפט, משהו רץ אחרי יצירת ה-VM, זהו, מבחינת אז יש לך נקודת כניסה אחת. עכשיו עם הסופטוור קונפיג זה קצת יותר מתוחכם, כי אתה יכול להגיד, אוקיי, משהו אחד קורה שהוא דיפלוימנט אחד, ואז אחד אחר רץ אחריו שהוא תלוי בו, אבל פר רכיב, אם אתה מסתכל על רכיב, נגיד תסתכל על אפאצ'י, אין לך הבחנה בין קריאייט לסטארט, זה קצת מזכיר מי שמכיר פה שף או פאפט, זה בערך אותו דבר, אתה מריץ וזהו, אוקיי? אבל לצורך העניין, אם עכשיו אני צריך לשנות את הקונפיגורציה של האפאצ'י שלי, טיפה, אין לי, זה כאילו out of scope לחלוטין. אז אני מדבר עכשיו על שלב הדיפלוימנט, לא מדבר על אפדייט, אתה יכול להריץ אפדייט ואתה יכול להריץ סקייל, אבל אם תסתכל מה טוסקה עשתה בשלב האינסטליישן, אז אתה תראה שיש קריאייט, יש קונפיגר, יש סטארט, זאת אומרת, יש לך כבר שלוש... הסיבה שאני שואל, לא סתם להקשות אותך. לא, אין בעיה, זה... אבל אין אפליקציה שמורכבת מדאטאבייס וווב סרבר, ועכשיו אני מוסיף עוד דאטאבייס או עוד ווב סרבר, כל אחד מהם צריך להגיב, נגיד לפתוח פיירוול פה, נגיד לדאטאבייס... נכון, אבל זה כבר שלב, אני אומר, זה שלב האפדייט, שגם בו ההוקים הם, זה הוק אחד, אוקיי? אבל בוא נגיד, גם בשלב אינסטליישן, הרי ההתקנה היא מדורגת, ולפעמים אני צריך להעלות משהו, להעלות עוד משהו, לקנפג את המשהו אחר, ורק אז להתחיל אותו. אני לא יכול לקנפג אותו כשהוא כבר מותחל, אחרת אני צריך לעשות עוד איזשהו ריסטארט וגם לזה אין לי הוק. אז כל העניין הזה של האיבנטים השונים שיש בטוסקה זה לא במקרה, זה עונה על צורך, וכל מי שאי פעם ניסה לעשות את הדברים המורכבים באמת עם איזשהו מנוע אורקסטרציה, אז הוא הבין שהוא צריך את האיבנטים השונים, אחרת הוא מתחיל להגיע לכל מיני הקים מאוד מאוד מכוערים, וזה מה שטוסקה ניסתה לא להגיע, היא ניסתה מ-day one לתפור פתרון אלגנטי. הוט לא יכלו לעשות את זה בשלב הזה, כי המשמעות של זה הייתה להכניס תשתית חדשה לתוך היט, מה שמן הסתם בטח לא קורה בגרסה אחת של אופן סטאק. מעבר לזה, תכף נראה שגם טוסקה מדברת על workflow שהוא גם בידי היוזר ולא hard coded כמו בהיט או בכלים אחרים, כמו בג'וג'ו גם. אז בעצם אני חייב לאפשר ליוזר
כדי שהוא באמת יהיה לו workflow, אני חייב לאפשר לו באמת הוקים שהם מהווים את, את הפעולות שהוא עושה ב-workflow. ובאמת, טוסקה הציע מונח שנקרא interfaces, זה בעצם אומר שרכיב יכול להכריז על עצמו כמממש X הוקים עם שמות, ואז מי שכותב את ה-workflow גם יכול להשתמש בהוקים האלה, יכול להניח שהרכיב יממש חלק מההוקים האלה ויכול לקרוא להם בשמות שלהם. אז במובן הזה, טוסקה בנתה מראש גם לשלב, גם לשלב האינסטליישן וגם לתהליכים שיבואו אחר כך, שאפילו היא לא צריכה לדמיין אותם, היוזר ימציא workflows משלו, ימציא interfaces משלו וירוץ קדימה. היא נתנה לו בעצם שפה לא מוגבלת, מאוד מזכירה שפות תכנות לצורך העניין, של לממש דברים, וכמובן בצורה פורטבילית, כי זה לא אומר שום דבר על איך אתה מממש את זה. עוד דבר שהוא מאוד חשוב זה requirements and capabilities, זה אולי יכול להיראות משהו טיפה קטנוני, אבל למעשה כשאנחנו מתעסקים עם deployments מורכבים, אחד הדברים שאנחנו רוצים לדעת זה באמת שאנחנו מחברים את הרכיבים מהגרסאות הנכונות, ושאנחנו באמת, יש לנו איזושהי ולידציה על מה קורה, ורכיבים יכולים לספר לנו מה היכולות שלהם. אז אם עולה הוסט בטוסקה, אז הוא יכול לתאר את מערכת ההפעלה שלו ויכול לציין שיש לו יכולת הוסטינג לקונטיינרים שהם מתאימים ללינוקס מסוג מסוים וכדומה. אותו דבר עולה קונטיינר של מידלוור, הוא יכול לתאר את הפיצ'רים שהוא מספק למי שייכנס לתוכו מרמת האפליקציה. היכולת הזו של לדבר בשפה של requirements and capabilities היא מאפשרת כמה דברים, היא מאפשרת ולידציה מאוד חזקה והיא מאפשרת גם, מי שמכיר פה dependency injection, היא מאפשרת איזשהו auto-wiring במידה מסוימת. אני אישית חושב שרוב האנשים שכותבים כותבים במנועי אורקסטרציה הם יותר מדי control freaks בשביל להשתמש ב-auto-wiring, אבל זה אופציה טובה. אני יכול להגיד, יש לי אפאצ'י והוא צריך לשבת על הוסט, אני לא אומר על איזה הוסט. כל הוסט שיספק את ה-requirement, כל הוסט שיראה capability של לינוקס הוסט מסוג זה וזה, הוא תקף. אז אם יש לי 5 מכונות, קדימה, אמר מנוע, תבחר את ההוסט הראשון שמתאים ותכניס את האפאצ'י לשם. וזה לגיטימי, זה דרך טובה לטפל באפליקציה, אבל הרוב האנשים עדיין מעדיפים את הדרך היותר קפדנית, שאומרים, אני רוצה שהאפאצ'י יישב בדיוק באינסטנס הזה. שאלה? כן. מה התקשורת בין הקומפוננטות זה REST, זה דרך MQP? קודם כל, זה לא חלק מהשפות, זאת אומרת, השפות לא מתארות את המימוש, אוקיי? עכשיו, במקרה של HOT, יש גם את העניין של user data, זאת אומרת, מה אני מזריק, אם משהו depends on על משהו אחר, אני יכול להזריק חלק מה-input parameters ב-user data. אני חושב שיש עכשיו עוד דרך לתקשר, אני לא זוכר בהוט, במקרה של הוט, אני לא יודע, אולי שי יודע, אתה יודע איך מתקשרים במקרה שזה לא VM, איך מעבירים runtime data? אתה יכול בפאסקריפט או משהו לכתוב, לא יש לנו. אוקיי. אז בכל מקרה, אחרי זה אנחנו נדבר על Cloudify. Cloudify זה ממומש, זה באמת ממומש עם MQP ו-REST, יש כמה דרכים. כן. אוקיי. הדבר האחרון זה באמת, בעיניי הוא מאוד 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 חשוב. אני חושב שהחבר'ה של HIT מסכימים איתי, רק שכמו שאומרים, אי אפשר לבנות את רומא ביום אחד, אז זה נושא של workflow. אז כמו שאמרתי, אין את זה כרגע בכלל בהיט, היא 100% דקלרטיבית, ה-workflow בנוי לתוך המוצר, לתוך המנוע, ובטוסקה ההפך הוא הנכון, אבל מצד שני אפשר להגיד שלטוסקה אין כרגע שום מימוש מסחרי עם workflow engine חוץ מאשר Cloudify, אז אנחנו עדיין בשלבי התהוות, מה שנקרא, מבחינה הזו. אתה יכול להתחיל? מה? לא, אתה ממש יכול להכניס את ה-workflow. טוסקה אומרת, כשאתה מעלה service template, זה המינוח של טוסקה לטמפלייט, service template, בתוך ה-service template יש חלק שנקרא topology, שזה החלק הדקלרטיבי, שם אתה מתאר את כל הרכיבים עם ה-life cycle hooks שלהם ואיך אתה מממש אותם,
ואת הדיפנדנסיז ביניהם ואת הפרופרטיז שלהם, אני אראה את זה אחרי זה ממש מפורט בשקף, ויש חלק שהוא אימפרטיבי שטוסקה אומרת, אני ממליצה על workflow שעונה לסטנדרט, אבל מבחינתי תיקח כל workflow, כל עוד אתה יודע את, את השמות של הפעולות, שזה ההוקים, תכתוב איזה תהליך שאתה רוצה ותריץ אותו. אוקיי? עכשיו, out of the box אנחנו ממליצים לעשות תהליך התקנה מסוים, שהוא עובר על הגרף הזה של הקומפוננטות ומתקין אותם לפי סדר תלויות, אבל אם אתה צריך לעשות דברים אחרים תוך כדי התקנה, או אתה רוצה להוסיף תהליך אחר, תשתמש או בהוקים שנתנו מחוץ לקופסה עם איזה אלגוריתם שאתה רוצה, או תוסיף איזה אלגוריתם שאתה רוצה עם איזה סט של הוקים נוספים שאתה רוצה. המודל הזה שמצד אחד בדקלרטיבי יש לך interfaces ו-operations, ומצד שני באימפרטיבי יש לך איזה אלגוריתם שאתה רוצה שזז על ההוקים האלה, זה מה שמאפשר את הקומבינציה הזו, ואנשים של OpenStack כבר זיהו את הצורך הזה, הם כמובן גם למעשה קשה כמעט להבדיל בין אנשים של טוסקה לאנשים של אופנסטאק, כי הרבה מאוד מאנשים של טוסקה הם אנשי אופנסטאק, אם זה אנשים מחוואווי, אם זה אנשים מ-IBM, אם זה מרדט. למעשה יש הבנה כבר שצריך workflow engine בתוך אופנסטאק, יש פרויקט שנקרא מיסטרל שעובד על זה, אין חיבור של הדברים ולא קל לעשות חיבור של הדברים, ואם אתה שואל אותי מבחינה ממש ברמה של פרטי המימוש, סביר להניח שזה מאמץ מאוד ניכר להחליף את המנוע של CloudFormation במנוע כזה שישתמש ב-Workflow Engine. אנחנו, מכיוון שבנינו את הפרויקט שלנו מראש במחשבה של טוסקה, אז בעצם הוספנו Workflow Engine שמקבל מצד אחד Workflow Script, ומצד שני מקבל את המודל של הטופולוג'י כמו שתיארת אותו, ואז הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אנחנו נראה את זה עוד מעט. שאלות? כן. אולי פספסתי את זה, אבל קוד בטוסקה זה קומפטינג APIs או סטנדרט? אז אוקיי, זו שאלה מצוינת. אני חושב שבתור התחלה כן, ועכשיו כבר לא. אם נעבור, אני חושב שזה בשקף הבא, כן. אז בוא נראה קצת מה הסינרגיה עכשיו. אז קודם כל ברמה, אתה יודע, כמעט הרכילותית, אז יש בן אדם שאחראי לטוסקה ימל, שהוא מ-IBM, והוא עכשיו כבר אחד מה-PTL'ים של היט, אז זה אומר שכבר יש איזושהי הבנה והשלמה שרוצים להגיע לפחות ליכולת של היט לדבר בשתי השפות. יש גם הבנה שכרגע היט לא מסוגל לממש את טוסקה במלואה, אבל מה שאפשר לעשות נעשה. כתוצאה מזה יש פרויקט שאנחנו מעורבים בו ברמה של דיזיין ותרומת קוד, שנקרא היט טרנסלייטור, ובעצם המטרה שלו היא כפולה. מצד אחד לתת פרסר רשמי של טוסקה ימל, שיהיה כתוב בפייתון, ובהמשך גם יהיה בתוך, בקרוב ממש, יהיה בתוך StackForge. והמטרה השנייה היא כמובן להוציא החוצה לרנדר, האוטפוט יהיה hot templates, אז בעצם יוזרים שבאים ורוצים לשמור איזושהי יכולת עתידית לדבר טוסקה ולא רוצים להשקיע בהוט כי הם מבינים שזה ילך הלאה, יוכלו לעשות את זה ויוכלו לעבוד ככה מול היט. בסופו של דבר יש סינרגיה מאוד חזקה בין שתי הקהילות האלה, ואני חושב שהרבה מהפשרות לכאורה זה פונקציה של אילוצי זמן ואילוצי משאבים, ולא כל כך, כדי לא להפוך את זה למשהו לא יציב, רוצים לשמור את זה יציב, והריליס סייקל הוא כל חצי שנה, אז המטרה היא למצוא את הגשרים הפרקטיים, וזה גשר פרקטי, זה מין אדפטר שלמעשה אומר, אוקיי, אני מזהה את הוט כסאבסט של טוסקה, אז אני אטפל בסאבסט. והסאבסט יהיה מספיק טוב בתור התחלה. אפשר גם לראות את הגישה שלנו, שהיא גם גישה מעניינת. אנחנו אומרים, אוקיי, היט נותן הרבה מאוד כוח, הוא רודף בצורה מאוד טובה אחרי כל ההתפתחויות ברמת התשתית ב-OpenStack, הוא פחות טוב, הוא פחות מוצלח ברמת הסופטוור. אז אנחנו משתמשים בו גם בתור, במקום להשתמש רק בכל ה-API'ים הספציפיים של OpenStack, בואו נשתמש בהיט שיעשה את החלק שלו, ואנחנו יכולים לרכב עליו, לגלות ממנו את הרכיבים שנמצאים עכשיו בפעולה, ולעשות כל המשימות של ה-Post-Deployment ושל ה-Software Installation מעל
מעל היט, ככה בעצם גם נוצר איזשהו שיתוף פעולה, בנאדם יכול להחליט מאיפה הוא מתחיל, אם הוא מתחיל מהיט או הוא מתחיל ישר מקלאודיפיי, ולהמשיך לנהל בקלאודיפיי, בהמשך הסינרגיה תהיה יותר טובה, שקלאודיפיי גם יקרא טמפליטים של הוט וגם ירנדר אותם. אז איזשהו גישה, עוד פעם, לגשר בין אינפוט של טוסקה להיט. להרים אייס. כן. לאורך זמן אתה אומר, כרוב לצורך העניין, בסופו של היט ידע לאכול טוסקה ולהריך אותה? אז יש פה סוגיה שמצד אחד זה נראה שכן, ומצד שני הם אומרים, אבל הגבול שלנו הוא בתשתית. ואני לא בטוח, אתה יודע, בפרויקט של קומיוניטי מאוד קשה לדעת, זה עניינים של החלטות וקונסנזוס. אתה יכול לשמוע מה אומרים בדיזיין סאמיט ואחרי זה לראות את ההרצאה של זיין וסטיב, ואתה לא מבין כל כך אז לאן הרוח בדיוק נושבת, אז אני גם קצת מבולבל. אני חושב שיש שם כמה אנשים שהיו רוצים לעשות התמזגות מלאה, בעיקר אנשים של IBM. אני חושב שיש אנשים אחרים שאומרים, זה לא כל כך ביום אחד, והגבול שלנו זה אינפרסטרקצ'ר, אבל בכל מקרה יש איזושהי נכונות לאמץ לפחות כניסה מטוסקה, ובסוף עבודה במודל שיש בפנים. לא שמעתי עוד על החלטה ברורה להכניס workflow engine, או החלטה ברורה לשנות את ה-life cycle hooks. לא יודע, נתי, תקן אותי עם... מייצרים חיבורים להיט, והוא מייצר את הסאבסטרט, התשתית שאפשר להתחבר אליה, ואז לפחות אתה יכול לנהל פרויקט כזה שנבחור ממנו, בסוף מתכנס, ולא כל אחד עושה את אותו דבר בצורה אחרת. אז לשם זה הולך, מאוד דומה לאבולוציות אחרות של עולם ה-UI, עולם הפרומוקים האחרים. אוקיי, אז אין לנו עוד הרבה זמן, אז אני רוצה קצת טיפה להזדרז. אני רק אגיד שאנחנו לא נספיק היום לדבר על כל הדברים האלה, אבל כמו שאתם רואים, לנהל אפליקציה בצורה אוטומטית מעל קלאוד, זה דורש עוד הרבה מאוד דברים, חוץ מהאורכסטרציה של האינפרסטרקצ'ר, ואפילו האורכסטרציה בכלל. ואנחנו צריכים כנראה לתת סשן נפרד על קלאודיפיי, אז מי שמעניין אותו, אז שידבר איתי אחרי כן. אבל אנחנו נעבור לנושא שאליו התכנסנו. אז למעשה, אני עכשיו אדבר בעיקר על טופולוגיות, אוקיי? וטופולוגיה במובן ההוטי ובמובן התוסקאי, זה בעצם גרף קומפוננטות שבצורה האידיאלית לפחות של טוסקה, מתאר את כל רמות הקומפוננטות באפליקציה שלך, ומתאר את התלויות. אתם יכולים לראות, יש פה שני סוגים של תלויות, אם זה תלויות של קונקשן ותלויות של מה... הוסטד בתוך מה. אז עכשיו בואו נראה איך טוסקה מתמודדת עם כל זה, כל עולם המושגים של טוסקה, ואחרי זה נראה איך הוט מתמודד עם זה, ונבין את הדברים שקודם אמרתי שהם differences, נבין אותם טיפה יותר לעומק. אז למעשה בטוסקה מה שיפה זה שיש שני סוגים של טייפים. טייפ אחד כ-base types, אוקיי? טייפ אחד הוא בעצם node, ונוד הוא בעצם קומפוננטה באפליקציה, והסוג השני, וזה אני חושב עונה קצת לשאלה של אוהד מקודם, שזה הריליישנשיפ. אז למעשה,
גם כשאני מתאר רכיב, אני אומר את האינפוט אליו, את הפרופרטיז, ואני אומר גם את האינטרפייס שלו, אני אומר איזה איבנטים יש בו, ואז איך אני מממש אותם. והדבר השני זה, שזה לא פחות חשוב, אחד הנושאים הכי חשובים באורקסטרציה, זה נושא החיבור, הגלואינג של הקומפוננטות ביחד. וגם בזה אני חייב לוגיקה. למעשה, אם אני מזניח את הלוגיקה שם, אני מתחיל להיכנס לעולם של הקים. אז מה שיפה בטוסקה, שגם ריליישנשיפ הוא בעצם טייפ, ואחרי זה כתוצאה מזה יש לו אובייקט, ואז גם הוא יכול לקבל פרופרטיז, והוא יכול גם לקבל API, יש לו למעשה הוקי משלו, ואתם יכולים לראות אחרי זה שמי שיסתכל במסמך של טוסקה, אני יכול אחרי זה לתת לכם פוינטר לשם, יראה שטוסקה גם יש לה אינטרפייס out of the box ללייף סייקל של node, שזה אומר create, configure, start, stop, delete, וזה כמובן אתם עדיין יכולים להרחיב את האינטרפייס הזה, וגם ל-relationship יש לה pre-configure, post-configure, establish, remove node, add node, אני לא זוכר את כל הוורבים, זה גם משתנה קצת. אז יש מקום בעצם להכניס לוגיקה גם לתוך ה-relationship, וכמובן שיש איזושהי הנחת עבודה שיש דרך להכניס properties שיחושבו ברנטיים מנוד אחר כחלק מהproperties שנכנסים לתוך ה-relationship, ואחרי זה כל מנוע ידאג לעצמו איך הוא מממש את זה, באיזה פרוטוקול הוא מזריק את זה, איפה הוא מנהל את הרנטיים properties האלה, אבל יש לי מקום פורמלי לתאר את זה בטמפלייט, וזה מאוד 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 חשוב. אז למעשה אני לוקח את שני הרכיבים האלה, ובעצם אני מייצר service template, שזה התיאור של האפליקציה, והחלק הדקלרטיבי בה זה הטופולוג'י, שבעצם אני לוקח ויוצר אינסטנסים של types ושל relationship types. עכשיו, ככל שאני צריך יותר סוגים, אני פשוט מייצר subtypes של שני אלה ועושה אינסטנסים שלהם. אז אני יכול להגיע לרמה שאני קורא לזה אפאצ'י, ואני יכול לקרוא לזה אפילו, נגיד, לא יודע, וורדפרס או שוגר CRM אפאצ'י, אני יכול לעשות לזה אפילו עוד ריפיינמנט, וכמובן, אני יכול להיות לי סאב-טייפ של נוד שנקרא אפליקיישן מודול, ואני יכול לעשות לו אפילו עוד סאב-טייפ שנקרא שוגר CRM אפ, נגיד. עכשיו בואו נראה את זה, האמת. אז הנה דוגמה. ותכף נראה דוגמה ממש דומה או זהה, אני לא זוכר כבר בשפה של הוט. אז בעצם ברמת השפה יש לי node type, relationship type ו-implementation artifact ו-deployment artifact. implementation artifact זה בעצם מה אני מתקין, איזה binaries אני יכול להכריז עליהם כמשהו שאני רוצה להתקין. deployment artifact, סליחה, זה deployment artifact, implementation artifact זה בעצם איך אני מממש את ההוק, אוקיי? אם זה בטוסקה עדיין ברמה של המסמכים זה מאוד נאיבי, זה bash script או משהו כזה, אתם תראו שאנחנו משתמשים בפלאגינים, שזה כבר פסדות לכל מיני כלים, אז אני יכול להשתמש בשף קוקבוק, אני יכול להשתמש בפאפט מניפסט, אני יכול להשתמש בכל דבר שאני רוצה. כמובן, חלק מה-implementation artifacts הם פנייה ל-API של cloud מסוים, אם זה Neutron או Nova ב-OpenStack או כל cloud אחר. אז בעצם ארבעת הרכיבים האלה בונים לי את כל נושא הטופולוגיה. אז אם נראה עכשיו טייפים קונקרטיים שאני משתמש בהם, אז למשל לצורך האפליקציה הזו, אז יש לי MySQL Database, שזה הדאטאבייס עצמו של האפליקציה, ויש לי את ה-MySQL Database Server, ואני יכול לראות פה איך ההוקים השונים של Configure ו-Start ממופים ל-Implementation Artifacts, ויש לי את ה-Deployment Artifact שהוא ה-RPM של MySQL, ויש לי MySQL DBC Connection, זה יכול להיות JDBC Connection או ODBC Connection, לא משנה, או סוג אחר של קונקשן, ופשוט יש לי את הטייפ הזה, ואחרי זה גם לא, אני יכול לשים בדיוק, יש לו, לא, זה לא מצויר פה טוב, אבל יש לו גם את הנקודות האלה של ה-API, ויש לו גם את הנקודות של המימוש. אז למעשה טוסקה נותנת לי גם ברמת
גם ברמת הטייפ וגם ברמת הריליישנשיפ, שפה של אובג'קט אוריינטד כדי לתאר מימוש שהוא אנקפסולייטד לתוך רכיב, ואז אחרי זה הוורקפלואו נוהג את ה... אפשר לקרוא לזה את הסיקוונס של, של התוכנית. אז פה אני רואה ממש כבר אובייקטים ברמת הטמפלייט עצמו, אני רואה אובייקטים, אז יש לי פה אובייקט שנקרא Sugar CRM App, שהוא Web Application Type, ואפאצ'י שהוא אפאצ'י Web Server Type, ו-MySQL, ואת ה-MySQL Database, ויש את ה-Requirements ו-Capabilities, וכמובן גם את ה-Relationships של ה-Connects to וה-Hosted On, שאם אני צריך אני ממש עושה להם Refinement לסוגים ספציפיים, וככה בסופו של דבר אני מקבל בכלים יחסית גנריים, אני מקבל מימוש ספציפי של הקמת אפליקציה. יש שם שאלות עד כאן, לפי שאני עובר לאות? כן. יש לכם סינק. פשוט הדבר הזה מורא... רק שנייה, אני חושבת... אפשר לשאול קצת... צריכים לחתוך? אני רוצה שאת השאלות ייקח אחרי זה, אם אפשר, אני מצטער. אוקיי, אז אנחנו... יש לך הרבה זמן, אז נסה כבר להתחיל להתחיל. אז יש לי רק עוד סלייד אחד, ואז שי, יש לנו זמן לדמו? יש לנו עוד 40 דקות לצהריים, 40 דקות. אני אנסה לצמצם. אוקיי, אז הדמו לדעתי הוא 5 דקות ו... יותר. אוקיי, יותר. אז, טוב, מי שירצה שאלות אחרי זה, אנחנו מצטערים. אז לתאר אותו דבר בהוט, לא הבדל כזה גדול, אבל עדיין ראינו שזה מהותי, ש-the devil is in the details. אז יש לנו שוב טייפ, יש לו נקודה אחת, יש לו הוק אחד בעצם למעשה. יש לנו relationship, ציירתי אותו מקווקו, כי חוץ מהשם שלו, אין לו טייפ, וזה מאוד חשוב. אז אין כרגע מימוש שהוא נפרד, חיצוני לנוד, לטייפ, וזה, זה, זה יוצר בעיה. כי זה בעצם זה הורס את האנקפסולציה ומלכלך את המודל. ועכשיו פה אני מראה דוגמאות של טייפים שבאים out of the box, אז Nova Server, ה-Heat Software Config, שיש לו כמה מימושים לשף סולו ועוד כמה מימושים. ויש לי את השלושה סוגים של הסמנטיקות של ה-Relationship, שהמנוע מבין אותם, אבל שוב, אין להם מימוש. המימוש נמצא בתוך האובייקטים עצמם. אז בסופו של דבר אני מקבל משהו דומה מאוד, ואני מקבל שירותים מאוד דומים, אבל הרגשה שעדיין יש לי משהו יותר הקי כזה, שעדיין מדבר בצורה של העולם הישן, אינפרסטרקצ'ר עושה את העבודה שלו בנפרד, בסופטור קונפיגוריישן מנג'מנט עושה את העבודה שלו, וזה שהוא מתקין, זה שסופטור קונפיגוריישן טול מתקין לי גם את המודולים של האפליקציה, זה בכלל די מכוער, כי זה לא כלי שנועד לזה. ובעצם באיזשהו מקום אני לא מקבל את האורקסטרציה היפה והדינה, שתכף שי יראה בכלי שלנו, שטוסקה הייתה נותנת. אבל הפערים הם לא עצומים, אותה חשיבה, כאילו בסיסית, ופערים שמתכנסים. אז זהו, אז זה היה החלק שלי, אני אשמח איזה נותן שאלות, תודה על הסבלנות. אז בעצם לקחתי מודל של two-tier application, client שמגיע ל-web-tier ומשם ל-database-tier. אפליקציה אחת שלקחתי זה בעצם WordPress, שהיא בנויה על מודל של LAMP, Linux, Apache, MySQL, ומידלנו את זה בשני טירים שונים. ואפליקציה שנייה זה למכור ינות בוטיק, node seller, בעצם מורכב מ-Node.js בפרונטיר ו-MongoDB בדאטאבייס. בעצם כשאני מגיע ל-OpenStack, מה אני צריך לעשות? יש לי את ה-Public Network, אז אני צריך אבל לבנות את כל הקומפוננטות בפנים. לפני שאני עושה provisioning של כל ה-VM'ים פה, אני צריך בעצם להגדיר את הרשתות. בעצם יוזר שנכנס מפה, מהבראוזר שלו, הוא נכנס לכאן דרך הראוטר, ודרך ה-Application Network הוא פונה ל-Web-Tier. ה-Web-Tier, את כל הטראפיק שלו יעשה דרך ה-Data Network לדאטאבייס, ויחזיר תשובה בחזרה ליוזר כאן. הדאטאבייס גם מחובר לרשת הזאת רק לצורכי מנג'מנט, כי אחרי זה גם נראה שהמנג'ר שלנו יושב כאן. בקיצור, לפני שאני עושה פרוביז'ן של כל ה-VM'ים האלה, אני צריך להגדיר את הרשתות, צריך להגדיר את הסאבנטים, צריך להגדיר את הפורטים השונים, צריך להגדיר את ה-floating IP, שיהיה לי את ה-public IP שיוכלו לגשת למערכת. אז אני גם מגדיר את הראוטר, תופר את שני האינטרפייסים ועושה פרוביז'נינג של המערכת שלי, שמורכבת להרים VM. על ה-VM אני צריך להרים את האפליקציה. בואו נראה איך זה נראה באות בהתחלה, ואחר כך נראה איך זה ייראה בטוסקה. זה, אופס.
אוקיי, אות בעצם מורכב בהתחלה מגדירים פרמטרים שונים כמו קונסטנטס, לאחר מכן אני מגדיר את הריסורסים ובשלוף את האוטפוט, זה ה-URL שאתם רואים בגוי של ההורייזן שלוחצים ומפעילים את האפליקציה. אז מה שפה הגדרתי, נעלה פה למעלה, אני ישר אקפוץ לקטע של הריסורסים, אז בהתחלה הייתי צריך לעשות כבר provisioning של ה-application network, מה שראינו קודם. מה שאתם רואים כאן, יש לי בעצם את ה-application network, אני מגדיר אותה בהתחלה. לאחר מכן אני צריך לקשור את הסאבנט. עכשיו אני קושר את הסאבנט לנטוורק על ידי זה שאני לוקח get resource ויש לי פה את אותו ID, application network. אני אחרי זה לוקח את ה-gateway שהוא בעצם הגדרתי אותו בתור פרמטר. ב-DNS הגדרתי את ה-DNSים של גוגל שאני יכול לגשת לדברים. ופה איפה מתחילים הכתובות IP של ב-CIDR של הרשת. אותו דבר עשיתי לגבי הדאטה נטוורק. פה אתה קושר, אתה צריך לקשור את הנטוורק בעצם, אתה רואה את שאני מגדיר, הסאבנט תלוי בנטוורק. השם של הנטוורק זה אפ נטוורק, ואז הסאבנט בעצם תלוי בדבר הזה. פה אני עושה את הגט ריסורס של הדבר הזה וקושר אותו לשם. אותו דבר, אתה תראה גם פה בדאטה נטוורק, זה אותו דבר, בעצם גם אני עושה את אותו דבר עם הנטוורק ID, אבל עכשיו פה אני לוקח את הנטוורק של הדאטה נטוורק. בסאבנט אני קושר אותו לדאטה נטוורק. לאחר מכן אני צריך להגדיר את הראוטר ואת הראוטרים. אני אראה לך אותם פה, שנייה. למעלה, אז בואו אני אעבור מהר על הדברים מלמעלה. בעצם, שאני מגדיר פה את הפולים למעלה, אתה רואה? אז באפליקיישן יש לי את הסטארט ואן. בין 10.10.1.4 ל-10.10.1.30. אוקיי. כן, אוקיי. אוקיי, לאחר שאני מגדיר את הראוטר בעצם, את הראוטר אינטרפייס, אני הולך ובעצם פה אני מתחיל לעשות פרוויז'נינג של הסרברים כבר. אז פה אני מתחיל את הנובה סרבר בעצם, אני מגדיר את הוורדפרס, את האפאצ'י, אני עושה את הפרוויז'נינג שלו. יש לי פה את כל הפרמטרים שהגדרתי כבר קודם, את ה-Image ID ואת הדברים הנוספים. בעצם העליתי את זה ב-HP, את הדבר הזה, ב-HP Cloud, ותראו את זה. לאחר מכן, ביוזר דאטה, יש לי איזשהו בס סקריפט שהולך ועושה איום, ים או אפט-גט, תלוי בדיסטרו עצמו, וממש מתקין את את האפאצ'י ואת הוורדפרס. לאחר מכן, אני מגדיר את ה-MySQL כאן. זה כן. בעצם הוא מכניס את זה לקלאוד אינית בסוף. כן. זה הדרך שבעצם עד הגרסה האחרונה של אופנסאק היא הייתה מיינסטרים, זה הדרך שיכולת לעבוד בהוט, עכשיו בעצם יש את התוספת של הסופטוור קונפיג שעושה לך את העבודה מול שף ופאפט בצורה יותר ממוסדת, יותר טיפה נקייה, אבל עדיין זו הדרך שרוב הדוגמאות של משתמשי אני יכול להגיד לכם, קצת חפרתי פה בפנים, נתקלתי בבעיות, אז בעצם שהעליתי את זה, היה לי קשה לעשות SSH למכונה, ואז גיליתי שבעצם האות עצמו עוטף את זה בעוד כל מיני פרמטרים נוספים, בנוסף למה שאני מעביר לו כאן. אז צריך קצת לשחק עם הדברים ולחוות אותם. אוקיי, אחרי זה אני מעלה את הטיר של הדאטאבייס בעצם, ומה שמעניין בהמשך, בעצם אני כאן, צריך לקשור בעצם את האפאצ'י, יש לי את האפ פורט שאני קושר אותו דרך הפורט, אני קושר אותו גם לסאבנט וגם לנטוורק. אותו דבר אני עושה לפורט של הדאטה, מה שתיארתי בשקף הקודם שבעצם הוא יושב על שני הטירים, ובסוף אני עושה סיינינג של הפלוטינג IP שאפשר לגשת לאפאצ'י מבחוץ. אוקיי, ובחלק התחתון אתם רואים כבר את ה-URL של לגשת לאפליקציה. עכשיו אם אנחנו נראה את זה פה, זאת האפליקציה. אתם רואים, הנה האפליקציה פה שהעליתי אותה ב-HP, אתם מפה יכולים לגשת כבר לנהל את הבלוק שלכם. עכשיו איך הדבר הזה נראה בעצם בטוסקה? אז מה שיש לנו בעצם בטוסקה לקחתי דוגמה אחרת של בעצם של ה-Node Seller, בעצם רק אני אראה לכם מהר את האפליקציה לפני זה. יש לי פה אפליקציה שאני יכול לגשת ו... אני לא מחובר לאינטרנט פה רק רגע. מה הסיסמה, ירון? אוקיי. רק שתראו עם מי שלא מכיר את האפליקציה בעצם. טוב, ובעצם מה שיש לי פה, זה מה שמעניין פה, אני רואה כאן שבעצם עשיתי פרוויז'נינג של VM,
ה-Node.js, אם תסתכלו, הוא contained in. כל דבר כאן הוא Node, בעצם מה שירון תיאר קודם, וזה סוג של ה-relationship כאן. אז כל אחד מהם הוא contained in, contained in, זה depends on, ה-Node Seller Application depends on הדבר הזה, ואז אני מעלה את הדברים כאן. וכאן אתם ממש רואים, זה מוצר שלנו של Cloudify, שאיך הוא מפעיל את כל אחד מהסטפים השונים. אני יכול ללחוץ פה על, על הבלופרינט, ובעצם אני אראה לכם איך הדבר הזה בעצם ממומש בבלופרינט. אז... כן, בלופרינט זה בעצם מקביל מה שראית קודם. זה טוסקה-לייק, ובעצם אני מגדיר את השפה הזאת פה, זה משהו מוגדר ב-YAML, והוא אומר בעצם לקלאודיפיי איך להרים את הדברים, את כל התלויות, איך אני מרים את האינפרסטרקצ'ר ואת האפליקציה. מה קורה עם משהו באמצע נדפק, לא עובד, מה... אז אני אקבל את האירורים ואני צריך לטפל בזה, כן. אז התהליך הזה הוא fully automated, או צריך להסתכל על זה ולראות, לקוות שזה יעבוד? לא, הוא fully automated, אתה מריץ את זה, כמובן אתה צריך לבדוק את זה, אבל ברגע שזה עובד, זה עובד. אתה יכול לקבל את ה... כן. מה השאלה היא, אתה יכול לקבל את התוצאה ב-API או תשובה? התחלתי, יש פה תהליך שהוא workflow, מסוגל דבר, ואם משהו נתקע באמצע, אז מה ה-end-end, מה ה-fault management שלך? אז זה תלוי בך, זה מה שיפה בתוסקה, זה תלוי בך, אוקיי? כי יש דברים שאתה אומר, אוקיי, אני יכול להתאושש מהם בצורה אלגוריתמית, אז אני אכניס את זה ל-workflow, אני אתאושש ואני אגיד, אוקיי, אם task נכשל, אני עושה story try, אוקיי? יכול להיות שאני מבין שtask נוסף שעובר שני retry ולא מצליח, יש לי בעיה מהותית. אתה לא יכול להתאושש ממנה, אז אני יורה כישלון, אבל שוב, הכישלון הזה נצרך לא רק למשתמש מושיעי, הוא יכול להצטרך בפה זה כבר פריט מימוש שלנו, לא של תוסקה, אבל יכול לצרוך אותו כאיבנט וכתוצאה של API, ואז אתה גם יכול להמשיך לנהל את זה הלאה עם מערכת של CMDB, או לא משנה איזה מערכת של טיקטינג, לא חשוב מה התהליך IT שלך מסביב, אתה יכול להמשיך לנהל את זה, אבל אני רוצה להגדיר את זה פה בעצם, פה אתם רואים את הקרסור שלי, אז פה אני מגדיר את הטייפים השונים, עדיין לא עשיתי שום דבר, אני מגדיר VM host שהוא derived מ-Cloudify OpenStack server, זה סרבר כללי להרים על OpenStack, אני מגדיר איך אני עושה לו SSH עם איזה יוזר, איזה סוג של נט, לאן הוא מחובר, לאיזה management network הוא מחובר, את כל ה-security groups שלו פה, לאחר מכן אני מגדיר את הטייפ שונה נוסף של Mongo Database, ואיזה את הרול והפורט, איך להתחבר, ואת ה-Node.js, וכאן מוגדר ה-relationship, שבעצם אני מגדיר שה-Node Seller connected to Mongo, אתם רואים כאן בקרסו, וכאן מתחיל בעצם הבלופרינט, שאני ממש מתחיל להגדיר את הרשתות, קודם כל אני מגדיר את ה-Neutron Network, אז יש לי כאן את ה-OpenStack Network, זה ה-App Network הראשון, אני מגדיר את ה-Subnet ואת ה-CIDR, לאחר מכן אני מגדיר את ה... את הרליישנשיפ של, בוא נגיד שהוא קונטיינד, הסאבנט קונטיינד בתוך הנטוורק. אני מגדיר את הסקיוריטי גרופ ואת הפלוטינג איי-פי. לאחר מכן את המונגו VM. אתם רואים, זה די דומה למה שראיתי קודם, רק פה הוא יותר מפורט ויש לכם יותר שליטה על ההגדרות וגם על הרליישנשיפ. יש רובליקה של רליישנשיפ. לא שמעתי, מה? יש רובליקה כן. של רליישנשיפ. כן. זה ההבדל. כן. לאחר מכן יש פה את ה-Node.js, פה אני עכשיו עושה, אני ממש מגדיר את ה-Node.js הוא מטייפ VM host, שאני, הוא הולך ויעשה לו provisioning, יש לי את הטייפ של ה-Mongo, Mongo Database, ואנחנו רואים את הקשר ביניהם כאן, שהוא כאן contained in, לאחר מכן יש לי את ה-Node.js, אנחנו רואים את ההגדרה של ה-Node.js, פה אני מגדיר script ב-create, יש לי את ה-life cycle, זה יש לי create, אני יכול לעשות דברים נוספים ב-life cycle, אני אומר שהדבר הזה מוכל בתוך ה-Node.js VM, ולאחר מכן יש לי את האפליקציה בעצם, שהיא, אני מגדיר פה סקריפטים שונים לעשות create, start, stop לאפליקציה, בחלק הזה, שבעצם אני מתקין את האפליקציה עצמה, ואני מראה שהיא קשורה, היא בעצם connected to ל-Mongo, היא תלויה ב-Mongo, הוא יחכה עד שה-Mongo יעלה, ואז הוא יחבר את הדברים, ובעצם פה עכשיו הסתיים העבודה והוא שולח לי את ה... הוא מסיים הכל מה שאתה שאלת. יש לך כל מיני דברים, מראה לך כל שלב בתהליך, מראה לך שהוא סיים ואתה יכול להיכנס לאפליקציה. זה הרסיפי בעצם? זה מקביל לך? הרסיפי נגיד? בשתיים, אתה מגיע בגרסה קודם? כן. זה די דומה, רק פה יש לך הרבה דברים יותר ממודים. כן, אתה יותר, יש לך גם פלאגינים, פה לא ירדתי, אין זמן לתאר את זה, אבל פלאגין זה בעצם, אתה יכול להגדיר פעולות שונות, איך לעשות אותם, ולתאר את זה, ואז יש לך פלאגין, נגיד איך להרים... שייל. כן.
טוב. רגע, עוד לא... רצתי מהר מאוד, אבל יש איזה כמה שאלות לגבי זה ספציפית. אז ניקח אחרי זה בשאלות. בסדר? כי הזמן של אוהד... טוב, אוהד לוחץ, והוא מפריד ביניכם לצהריים, אז אני... בסדר, אני... אוקיי, בסדר. תודה רבה. תודה רבה.